שנזכה כולנו לראות במהרה בנחמת ציון ובבניין ירושלים. חז"ל מלמדים אותנו, כשבורא עולם ברא את עולמו, הסתכל קודשא בריחו באורייתא וברא עלמא. קודם הקדוש ברוך הוא הסתכל ואחר כך הוא ברא. איך הוא ברא את העולם? על ידי אמירה, ויאמר ויאמר. פירוש הדבר, חז"ל באים ללמד אותנו על בורא עולם, קודם הוא הסתכל ורק אחר כך הוא דיבר. חטאם של מרגלים היה שקודם דיברו ואחר כך הסתכלו. אמרו בפיהם מה שלא ראו בעיניהם. והדבר הזה בא לידי ביטוי כדברי הגמרא בסנהדרין, בסדר של הפסוקים במגילת איכה. פרק א' מופיע לפי סדר א' ב', פרק ב' ג' ד' גם כן לפי א' ב', הפסוקים רק בהבדל אחד, שקודם עין, קודם פ' ואחר כך עין. כדי לרמוז לנו על חטאם של מרגלים שהקדימו בפיהם מה שלא ראו בעיניהם. ננסה היום ללמוד איך להתבונן ומה היה חטאם של מרגלים שלא ידעו להתבונן בצורה הנכונה. כל פעם שאנחנו מברכים לאחר הסעודה, בנודה לך, בברכת המזון, אנחנו אומרים ארץ חמדה טובה ורחבה. ושואלים הראשונים, האחרונים, הרי המילים טובה ורחבה נאמרו למשה רבינו על ידי הקדוש ברוך הוא בפגישה הראשונה שהייתה להם בסנה. בורא עולם אומר למשה רבינו, אני הולך להוציא את עם ישראל ולהביא אותם לארץ טובה ורחבה, ארץ זבת חלב ודבש. אז מדוע לא נאמר בברכת המזון ארץ זבת חלב ודבש טובה ורחבה? מדוע נאמר ארץ חמדה טובה ורחבה? ההסבר הוא, כשמסתכלים בדוח שמסרו המרגלים על ארץ ישראל, הם פותחים ואומרים על ארץ ישראל ארץ זבת חלב ודבש וזה פריה. אפס כי אז העם. וידוע בשם הרמב"ן ועוד ראשונים, ברגע שהם אמרו את המילה אפס, פירוש הדבר שכל מה שנאמר קודם אין לו חשיבות. כי כשמדברים בשבח אדם או בשבח מקום, ובהמשך אומרים אבל, האבל הורס את הכל. גם כאן אותו דבר, הואיל והם אמרו אפס כי אז העם, כל מה שנאמר קודם לכן אין לזה שום חשיבות. אבל האמת היא שחטאם של מרגלים והוצאת הדיבה הרעה על ארץ ישראל התחילה במילים ארץ ישראל היא ארץ זבת חלב ודבש וזה פריה. זאת הייתה הוצאת דיבה נוראה על ארץ ישראל. וכמובן הדבר צריך ביאור. מה רע לומר ארץ זבת חלב ודבש וזה פריה? אדרבה, זה מראה את מעלתה של ארץ ישראל. מלמד אותנו המהרש"א במסכת בבא בתרא בדף צדיק דבר פילי פלאים. הגמרא שמה אומרת, מלמדת אותנו תנו רבנן, אין מוציאים פירות מארץ ישראל דברים שיש בהם חיי נפש, כגון שמנים וסלטות. זאת אומרת, אסור להוציא מארץ ישראל אוכל שהנפש, שהגוף תלוי בו, שמנים וסלטות. באו המרגלים, חוזרים מארץ ישראל עם פירות הארץ, עם הענבים, התאנה, הרימון. הם באים ואומרים ארץ ישראל היא ארץ זבת חלב ודבש, מסביר המהרש"א, וזה פריה, זה הפרי שיש בארץ ישראל. בארץ ישראל אין אוכל שחיי הנפש תלויים בו, אין את האוכל הבסיסי שכל אדם צריך אותו, את החיטה, את השמן, את הסלטות, את זה אין. יש את הפירות, יש את הזבת חלב ודבש. זה לא מאפשר
קיום תמידי בארץ. זוהי הסיבה, מוסיף המהרש"א, שארץ ישראל היא ארץ אוכלת יושביה. כי אי אפשר להחזיק שם מעמד אם אין את האוכל הבסיסי הנצרך לכל אחד. החיטה, השעורה, הסלטות והשמנים. זאת הייתה הוצאת הדיבה הרעה שלהם על הארץ. הוא מוסיף המהרש"א, דבר נפלא. אנחנו הרי יודעים שבאים לאכול את פירות הארץ, יש עדיפות מה אוכלים קודם. והעדיפות היא מה שהכי קרוב לארץ. הפסוק מלמד אותנו, ארץ חיטה ושעורה, גפן, תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש. הכי קרוב לארץ הראשון זה חיטה. הכי קרוב לארץ השני זה זית. כי מה שעושה את הארץ לארץ זה החיטה, השמן, האוכל הבסיסי. את זה אין בארץ ישראל. ארץ ישראל אין לה את זה. לכן היא יכולת יושביה, לכן אברהם היה וירד למצרים. לכן יעקב ביקש להישב בשלווה, ולא הייתה לו ברירה וירד גם הוא למצרים מחמת הרעב. עד כאן דברי המהרש"א. אם כך, כמה נפלא שמיד לאחר שהתורה מסיימת את כל התיאור של דיבת הרעה שהוציאו המרגלים על הארץ וחטאם של מרגלים, מיד עוברת התורה ללמד אותנו את ההלכה הבאה, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת להם, כי תבוא אל ארץ מושבותיכם אשר אני נותן לכם. מה עושים שמה? מקריבים קורבנות, בין היתר, והקריב המקריב קורבנו להשם מנחה סולת יסרון בלול ברביעית העין שמן. ומיד אחרי זה מופיעה פרשת הפרשת חלה. וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, בבואכם אל הארץ אשר אני מביא אתכם שמה, והיה באוכלכם מלחם הארץ, תרימו תרומה להשם, ראשית הריסותיכם חלה, תרימו תרומה כתרומת גורן, כן תרימו אותה. והפרשות האלה הן פרשות פתוחות. והשאלה היא, מה הקשר בין מצוות נסכים, מנחות, הפרשת חלה, לחטאם של מרגלים? הדברים עכשיו מתבהרים בצורה נפלאה. כי באה התורה לומר לנו, ארץ ישראל היא זבת חלב ודבש. וזה פריה, אבל יש בה גם את האוכל הבסיסי הנדרש לחיי נפש. יש בה גם שמנים, יש בה גם סלטות, יש בה מנחות, חיטה, שעורה, שמן. ויש בה גם את הפירות הנפלאים. ההפך ממה שאמרו המרגלים. אם כך, נפלא הדבר. ברכת נודה בברכת המזון, כידוע תיקן אותה יהושע. יהושע היה עם המרגלים ביחד. הוא היה והסתכל על הארץ בפן החיובי. הם הסתכלו בצורה נגטיבית. למרות זאת, יהושע לא יכול להשתמש בביטוי ארץ זבת חלב ודבש שהשתמשו בו המרגלים. כי הם השתמשו בזה כדי להראות את החיסרון של ארץ ישראל. את הדיבה רעה הוציאו על הארץ. אז יהושע לא יכול להשתמש באותו מטבע לשון. אולי זה יביא לי הבנה מסוימת. לכן, כשהמרגלים הוציאו דיבה רעה על הארץ, נאמר בתהילים, וימאסו בארץ חמדה. מאסו בארץ חמדה. בא יהושע, הוא מתקן את זה. בא יהושע ואומר, ארץ ישראל היא ארץ חמדה טובה ורחבה. ובמילה חמדה כלול זבת חלב ודבש. וכפי שאומר בעל הכל בו, במפורש, בהלכות ברכת המזון, והוסיפו לומר חמדה שעל ידי שהיא זבת חלב ודבש, היא ארץ חמדה. פירוש הדבר שזבת חלב ודבש כלול במילה חמדה, ושאלנו מדוע זה לא נאמר בצורה מפורשת, כי הברכה הזאת נאמרה על ידי יהושע, ויהושע לא יכול להשתמש במילים זבת חלב ודבש שהשתמשו בו המרגלים כדי להוציא דיבה רעה ולמאוס בארץ חמדה. עשה יהושע את ההפך. דיבר על מעלתה של ארץ ישראל, היא ארץ חמדה. היא כוללת את הזבת חלב ודבש וגם טובה ורחבה. במילים פשוטות בורא עולם אומר לנו, אני אדאג שארץ ישראל תהיה טובה ורחבה. עליכם לדאוג ולהרגיש שארץ ישראל היא ארץ חמדה. השבת היא גם חמדה. חמדת ימים אותו קראת. נאמר בחז"ל, כשבורא עולם ברא את העולם, כל יום בבריאה
היו בו 28 שעות. זה היה הסיסטם של העולם בבריאתו. 28 שעות. ונבראו 6 ימים. באו הימים ואמרו, ריבונו של עולם, כולנו שווים. אנחנו רוצים יום שינהיג אותנו. יום שיוביל אותנו. אמר להם בורא עולם, אתם רוצים יום שינהיג אתכם? תיצרו את המנהיג. תיצרו את היום בעצמכם. וכל יום נתן 4 שעות, 6 כפול 4, 24. וכך נוצר היום השביעי, שהוא חמדת ימים. מה שנשאר לנו מהסיסטם הראשוני של הבריאה של 28, זוהי ברכת החמה, פעם ב-28 שנה. אז השבת היא חמדת הימים. כך ארץ ישראל היא חמדת הארצות. ארץ ישראל זה המקום שכל העמים חומדים אותו. ולמה? כי כשהטבע נחה על הרי הררת, בטורקיה, והיונה מביאה לנוח עלי זית טרף בפיה. אומרים לנו חז"ל במדרש רבה, מהיכן היא הביאה את העלי זית? מהר המשחה, מהר הזיתים. כי בארץ ישראל לא היה מבול. כל הארץ כוסתה במים שהציף את העולם, אבל לא היה מבול שהרס את העולם בארץ ישראל. וכשהמים ירדו, נתגלו ראשי האילנות. והיונה מביאה לו עלי זית מהר המשחה. והיא אומרת לנוח, נוח, אתה מתחיל עולם חדש. קח את כל העולם להר המשחה, ומשם להר המוריה. תכוון את העולם למקור שלו. תחזיר אותו להיכן שהוא היה צריך להיות. תתחיל ללכת. לא תמיד יהיה קל, אבל מההר הגבוה בהרי הררת אתה רואה את הכיוון. ונוח מתחיל לצאת, מקים עולם שהמטרה שלו להגיע להר המשחה, להר המוריה. אי שם בדרך נאמר, ויהי בין נוסעם מקדם, וימצאו בקעה בארץ שינר. ויאמרו, הבה נבנה לנו עיר ומגדל, וראשו מגיע השמיימה. מגדל זה מאוד ברור. להילחם בקודש הבריחו, זה מה שהם רצו. אבל מה הבעיה בעיר? התשובה היא, הם ביקשו להקים אלטרנטיבה לעיר הקודש, ירושלים, ולמגדל עוז, שם השם בו ירוץ צדיק ונשגב. להקים אלטרנטיבה לירושלים ולבית המקדש. הבה נבנה לנו עיר ומגדל. וכל העולם נעצר. היחיד שהמשיך ללכת, עם החמדה הגדולה שהייתה בו, עם הרצון והאמונה הנפלאים שליוו אותו, היה אברהם אבינו. והוא הגיע עם יצחק בשעת העקדה, בשיא הגיעו לשם, להר המוריה. לכן אברהם אבינו אחד קראתיו, ומכוחו אנחנו זרעו זוכים לרשת את ארץ ישראל, חמדת העמים, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה. לכן בורא עולם בעצם מבקש מאיתנו שתהיה בנו את החמדה, את התשוקה לארץ ישראל. בכל המובנים, בכל הדרכים. ולכן זה מסביר לנו דבר נפלא. חטא המרגלים, הקדוש ברוך הוא לא מוכן לסלוח. חטא העגל, בורא עולם אומר, סלחתי כדבריך. כשמעיינים את דברי הגמרא, מה קרה ב-17 בתמוז? אומרת לנו המשנה במסכת תענית. 5 דברים קרו ב-17 בתמוז. השתברו הלוחות, בטל התמיד, ובקע העיר, שרף אפוסטמוס את התורה, העמיד צלם בהיכל. כל הדברים האלה, אלה דברים של ראשית. נשתברו הלוחות. היו לוחות שניים. בטל התמיד, ובקע העיר, אבל עדיין לא נחרב הכל. מה שקרה בתשעה באב, אלו אסונות של אחרית. נחרב הבית הראשון והשני, נגזר על אבותינו שלא ייכנסו לארץ. נלכדה ביתר, נחרשה העיר. ב-17 בתמוז שברנו את התורה. פירקנו את התורה. נורא. אבל בורא עולם סלח. מדוע? כי כשיש את הרצון, אפשר לחבר את השברים. אפשר לצרף אותם בחזרה. בתשעה באב שברנו את הרצון, וימאסו בארץ חמדה. כשאין רצון, שאין מוטיבציה, אין שום סיכוי
ליצור ולבנות. על זה הקדוש ברוך הוא לא סלח. לכן, בברכת נפתלי נאמר, נפתלי שבע רצון ומלא ברכת השם. כשאדם הולך למסעדה ואוכל ארוחה דשנה, הוא לא שבע רצון? קרסו שבע, הוא שבע. שבע רצון זה אחד ששבע מכוח הרצון שיש בו. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. בורא עולם נותן לנו את כוח הרצון, לכן מי שהוא שבע רצון הוא מלא ברכת השם. חטאם של מרגלים היה המאיסה בארץ חמדה, ההסתכלות הלא נכונה, וזה פריה, אבל אין בה את האוכל שחיי נפש תלויים בו. והוציאו דיבה רעה לארץ. בא יהושע מלמד אותנו, ארץ ישראל היא ארץ חמדה טובה ורחבה. באה התורה ומלמדת אותנו, ארץ ישראל יש בה גם את אוכל שחיי נפש תלויים בו. את השמנים, את הסלטות. הכל יש בארץ ישראל. לכן, כמה חשוב להתבונן, לראות את ארץ ישראל בפרספקטיבה נכונה. אחרי שהבנו את חטאם של מרגלים, נצעד צעד נוסף. הגמרא אומרת במסכת תענית, מיד לאחר שחטאו המרגלים ועם ישראל בוכה, ויבכו בלילה ההוא, אמר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בכייה לחינם, אני אדאג שתבכו בכייה לדורות. ובאותו לילה נגזר שיחרב הבית הראשון, השני, ושאר האסונות שקרו בתשעה באב. נאמר על כך בגמרא, במסכת בבא קמא. הגמרא מלמדת אותנו. הקדוש ברוך הוא בא ואומר, על הפסוק, כי תצא אש ומצא קוצים, ונאכל גדיש או קמה, שלם ישלם המבעיר את הבארה. אמר הקדוש ברוך הוא, עליי לשלם את הבארה שהבערתי. אני הצעתי אש בציון, שנאמר ויצאת אש בציון, ותאכל יסודותיה. ואני עתיד לבנותה באש. שנאמר, ואני אהיה לה חומת אש סביב, ולכבוד אהיה בתוכה. כפי שאנחנו אומרים בתפילת נחם בתשעה באב. מצטטים את הפסוק. והשאלה היא, והקושי הוא, בורא עולם שרף את השריפה. הוא אומר לנו שהוא ישלם את השריפה שהוא הבעיר. אבל מדוע חשוב כל כך לבורא עולם לבנות את הבית השלישי באש? אני הצעתי אש בציון, ואני עתיד לבנותה באש. ריבונו של עולם, תבנה את הבית ממה שאתה רוצה. העיקר שיבנה, שנזכה כבר במהרה לגאולה. אבל בורא עולם אומר לו, אני אבנה ואבנה באש. מדוע כל כך חשוב לבורא עולם לבנות את בית המקדש דווקא באש? ההסבר הוא, כאשר יעקב אבינו, בלילה האחרון שלו בארץ ישראל, חסר כל, אחרי שאליפז כמעט הרג אותו, לקח את כל רכושו, הוא יוצא לבלתי ידוע, לבית לבן, הוא לעולם לא יודע אם הוא יחזור או לא, קם בבוקר, נודר את הנדר הגדול, ובין היתר הוא אומר, וידור יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוקים עמדי ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד ללבוש, ושבתי ושלום אל בית אבי, והיה השם לי לאלוקים. אומרים חז"ל, רבי לוי, רבי יהושע דסכנין בשם רבי לוי, נטל הקדוש ברוך הוא שיחתם של אבות, ועשה אותם מפתח לגאולתם של בנים. אמר בורא עולם ליעקב, אתה השתמשת במילה והיה. והיה השם לי לאלוקים. חייך, כל הטובות, ברכות ונחמות, שאני עתיד ליתן לבניך, איני נותנם אלא בלשון הזה. והיה ביום ההוא יצאו מים חיים מירושלים. והיה ביום ההוא יטיפו הערים עסיס. והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול. פירוש הדבר, המילה היה בלשון הקודש עניינה דבר שהיה ואיננו. והיה זה עתיד. יעקב אבינו לוקח את היה, את העבר שלו, את הקושי, ומחבר אותו לעתיד.
הופך את היה לוויה. יעקב אבינו כל חייו, זאת מקשה אחת. גם הקשיים, גם האתגרים, זה שלבים כדי לעלות, כדי להגיע לימים הטובים יותר. זה לא היה רע, היה קשה ויהיה טוב, אלא זה מהלך אחד. כשחז"ל אומרים על יעקב אבינו, יעקב אבינו לא מת. מה זאת אומרת הוא לא מת? הוא ודאי מת, הוא נקבר, התורה אומרת. אלא בחיי יעקב שום דבר לא מת. יעקב מצרף את הכל ביחד. זה המיוחד אצל יעקב. לכן יעקב אבינו הוא איש האמת. ויעקב אבינו לוקח אות אחת משמו של אליהו, את האות ו', כי ו' זאת אות מיוחדת בלשון הקודש. היא נקראת בלשון הנביא אות אמת. כאשר רחב שולחת בחזרה את המרגלים שבאו לראות את הארץ, היא מבקשת מהם שיעשו איתה חסד ויצילו את משפחתה. היא אומרת להם בלשון הפסוק, כי עשיתי עמכם חסד ועשיתם גם אתם עם בית אבי חסד ונתתם לי אות אמת. אומרים חז"ל, אות אמת היא האות ו'. למה האות ו' נקראת אות אמת? כי היא מחברת את העבר עם העתיד. כשמחברים עבר ועתיד ביחד, זאת האמת. מעניין, המילה אמת, יש בה את האות הראשונה באלף ב', את האות האמצעית ואת האות האחרונה, א', מ' ות'. לכן המילה אמת עניינה גם כן חיבור, והאות ו' היא אות אמת. יעקב אבינו איש האמת לוקח אות אחת משמו של אליהו, והוא אומר לו, אני אחזיר לך את האות כשתחזור ותגאל את בניי. איזה אות לקח יעקב? אות ו'. נאמר, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא. היה צריך להיות כתוב, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו. זוהי האות שיעקב לקח משמו של אליהו, שיחבר את הכל ביחד. ולכן, כמה נפלא שהגמרא אומרת במסכת קידושין, בדף למד, שהאות האמצעית בתורה היא האות ו'. נאמר בגמרא, למה ראשונים נקראים בשם סופרים? כי ידעו לספור אותיות של תורה. ומה הם גילו? שהאות ו' היא האות האמצעית. מה כל כך מיוחד בזה? כל נער, כמה ימים, עם כמה חברים, יגלה שהאות ו' היא האות האמצעית. הם יספרו את כל האותיות. אלא האות ו' עניינה, אות אמת. ו' מחברת, מצרפת את הכל. ואיפה האות הזאת מופיעה? במילה גחון. נאמר בפסוק, כל שרץ השורץ על הארץ, שקץ הוא לא יאכל, כל הולך על גחון. מי הולך על גחון? על גחונו הנחש. הוא הולך בזיגזג, בצורה מזוגזגת. ו' היא אות ישרה. זה האמצע של התורה. כשאדם חי רק על פי מה שהוא מבין, רואה ומרגיש וחושב, היום הוא חושב כך, בעוד חודש אחרת, בעוד חודשיים מסתכל על הכל אחרת, ימצא את עצמו לאחר זמן מזגזג. אבל אם אדם מצרף את מחשבתו, את ראייתו, את הרגשתו למסורה, לרבותיו, ואיך שרבותיהם של רבותיו הורו להם וכך הלאה, ימצא את עצמו הולך ישר כו'. זה בדיוק האמצע של התורה, חציין של אותיות. ולכן כמה נפלא, פלאי פלאים הדבר. כל יום לאחר קבלת עול מלכות שמיים בבוקר, בקריאת שמע, אנחנו אומרים בתפילה, מתפללים, אמת ויציב ונכון וקיים וישר ואהוב ונחמד. כל הו"בים האלה, מה עניינם? מגלים לנו חז"ל, אם מתבוננים היטב בקריאת שמע, כמעט כל פסוק מתחיל באות ו'. ואהבת את השם אלוקיך, והיו הדברים האלה, ושיננתם לבניך, וקשרתם לאות על ידיך,
וכתבתם על מזוזות ביתך, והיה עם שמוע, ונתתי מטר ארצכם בעיתו, ונתתי עשב בשדך לבהמתך, ושמתם את דבריי אלה, וכך הלאה והלאה. אנחנו שמים לב, כל פסוק מתחיל באות ו'. שמע ישראל לא יכול להתחיל באות ו', כי זה המהות, זה האמת. ברוך שם כבוד מלכותו לעולם ועד, זה מלאכי השרת אומרים. אבל מכאן ואילך כל פסוק באות ו' חוץ מפסוק אחד. ישמרו לכם פן יפתה לבבכם, זה לא אמת, זה עבודה זרה. ושרתם ועבדתם אלוהים אחרים. אבל כל הפסוקים האחרים הם אמת. וזה הוו של ויציב ונכון וקיים וישר. זאת אומרת, כל אחד, כל מילה מבארת פסוק אחר בקריאת שמע. גם נוח, שיוצא מן התיבה, נאמר ויחל נוח איש האדמה, ויטע כרם, וישכר, ויתגל. אומרת הגמרא בסנהדרין, י"ג ו"ין נאמרו כאן. פירוש הדבר, נוח, התחלת עולם חדש. למה בחרת את העץ הלא מתאים? למה בחרת את העץ גפן, העץ היחיד שגדל בצורה מזוגזגת? איבדת את עולמך. האדם הראשון איבד את עולמו על גפן. רבי מאיר אומר, עץ שאכל האדם הראשון גפן היה. נוח איבד את עולמו על גפן, ויטע כרם. מגיע אברהם אבינו עמודו של עולם, ויטע אשל. אשל, אכילה, שתייה, לוויה, ליווי. אברהם מתקן את חטאם של הקדמונים. אכילה תיקן את החטא של האדם הראשון שאכל מעץ הדעת. שתייה תיקן את החטא של נוח ששתה. ליווי תיקן את החטא של סדום שלא הכניסו אורחים. הוא נוטע אשל. מהעץ הזה יעקב לוקח ארזים. הלך לקוץ ארזים שנטע זקנו למצרים, לתת לכל משפחה, כשיהיה קשה, כשיהיה מסובך, לדעת לחבר את הכל ביחד. לדעת לצרף את האמונה שהאתמול והמחר מתחברים ביחד. לצרף את הכל. זוהי אות אמת. בא הקדוש ברוך הוא ואומר, חז"ל אומרים לנו כל מאן דעביד רחמנא לטב עביד. כל מה שבורא עולם עשה זה לטובה. גם אם לא מבינים. חוץ מדבר אחד אומר בורא עולם על עצמו. אני שרפתי. עליי לשלם את הבארה. איך אני אשלם את הבארה ששרפתי את המקדש? איך? כי באש אני עתיד לבנותה. אותו דבר שהיה בהתחלה נראה כדבר נורא, כשורף, כמחלה. הוא זה שאיתו אני אבנה את הכל. את הדבר שהיה נראה רע, קשה, הוא יהיה המקור לבניין החדש. וכך עם ישראל לדורותיו, כל קושי, כל שואה, כל התמודדות עם קשיים אדירים, מלמד אותנו יעקב, והיה השם לי לאלוקים. מצרפים את הכל ביחד. כשאת זה יודעים לעשות, זוהי אות אמת. כך יכולים להפוך את הימים לימים של שמחה. מי שמלמד אותנו איך להסתכל נכון, זה רבי עקיבא. הגמרא המפורסמת במסכת מכות, שרבי עקיבא עם חבריו, גדולי התנאים, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, רבן גמליאל, עולים לירושלים. ורואים שועל יוצא מקודש הקודשים. התחילו הם בוכים, ורבי עקיבא מצחק. אמרו לו, מפני מה אתה מצחק? אמר להם, מפני מה אתם בוכים? הרבה שנים לא הבנתי את דברי הגמרא. כי כשרבי עקיבא צוחק, וחבריו שואלים אותו, למה אתה צוחק? זוהי שאלה במקומה. שואלים ילכו בו. ירושלים נחרבה, לא נשאר כלום. זה לא זמן לצחוק. זה זמן לבכות. שאלה רצינית. מה שלא הבנתי, מה רבי עקיבא עונה להם? למה אתם בוכים? איזה שאלה זאת? ודאי שיבכו. מה פירוש דברי הגמרא? עומק דברי הגמרא הוא, כשרבי עקיבא צוחק, חבריו שואלים אותו, למה אתה צוחק? הם בעצם שואלים אותו, מה אתה רואה שאנחנו לא רואים? כי אם אתה צוחק, בוודאי אתה רואה משהו אחר.
אתה מספיק ענק לא לצחוק בכזה מצב. תלמד אותנו מה אתה רואה. אומר רבי עקיבא, אני לא מבין אתכם. למה אתם בוכים? אתם לא רואים מה שאני רואה? אמרו לו, תסביר, מה בדיוק אתה מתכוון? אומר להם רבי עקיבא, מה שאני רואה זה, הוא מצטט את הפסוק, ציון שדה תחרש. בורא עולם חרש את ציון. אמרו לו, זה גם אנחנו רואים. לא נשאר אבן על אבן. הכל נחרש, הכל נחרב. אז למה בכל זאת אתה צוחק? אומר להם רבי עקיבא, אתם לא מבינים. בארץ ישראל מעולם לא היה, לעולם לא יהיה חורבן. מה זאת אומרת? הר הבית נחרב, ירושלים נחרבה. אומר להם רבי עקיבא, מה הפסוק אומר? ציון שדה תחרש. זה לא חורבן, זה חרישה. אם הקדוש ברוך הוא חרש את הכל, בעיניים שטחיות זה נראה לא נשאר כלום, הכל נחרב. אבל כשמסתכלים לעומק, אומר רבי עקיבא, זוהי חרישה. כשבורא עולם חרש, מחר הוא יזרע, ולאחר זמן הכל יצמח. אומר להם רבי עקיבא, מה שאני רואה ציון שדה תחרש, ולכן בעיני רוחי אני גם רואה את העוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. רבי עקיבא מלמד אותם איך לראות נכון גם את הקשיים, גם את המצבים שנראים בלתי הפיכים. ומי כמו הדור שלנו, שזוכה לראות בעיני בשר את מה שרבי עקיבא ראה בעיני רוחו. את העוד ישבו זקנים וזקנות ברחובות ירושלים. את בניינה של ירושלים, איך שהיא הולכת ונבנית שלב אחר שלב. איך החורבה שבירושלים הלכה ונבנתה שלב אחר שלב וחזרה לתפארתה 10 מונים. וכך כל ירושלים עתידה להיבנות. זה רבי עקיבא מלמד אותנו. לראות בצורה הנכונה. להבין גם כשזה קשה, זוהי חרישה. חרישה מחייבת אחריה זריעה ומבטיחה אחריה צמיחה. אמרו לו, עקיבא ניחמתנו, עקיבא ניחמתנו. כשיש את המבט הזה, את ההסתכלות הזאת, מבינים היטב שביום כזה גדול של 9 באב, יום שבו אנחנו מובטחים שהיום הזה יהפך לששון ולשמחה. יום, למרות הקושי הגדול של היום, האבלות הנוראה של היום, ביום הזה לא אומרים תחנון, כי בתוך הקושי, בתוך החושך, יש כבר את היסוד לשמחה של מחר. מה שבורא עולם רוצה מאיתנו, שנדע להסתכל נכון. הסתכלות נכונה מקרבת אחד את השני. הסתכלות נכונה יוצרת קשר אמיתי בין אדם לחברו. הסתכלות נכונה מאפשרת לעמוד מול אתגרים. מאפשרת ללמוד, לצאת חזקים מכל משבר. את זה באה התורה, באים חז"ל ללמד אותנו. ארץ ישראל, ורק ארץ ישראל, היא ארץ חמדה. ארץ חמדה, והקדוש ברוך הוא אומר לנו, כמה שנרגיש שהיא ארץ חמדה, כך היא תהיה גם טובה ורחבה. נאמר בגמרא בכתובות, ולציון יאמר, איש ואיש יולד בה, והוא יכונניה עליון. נאמר על כך בגמרא, מדוע נאמר פעמיים איש ואיש יולד בה? אומר על כך יהושע, רבי יהושע בן לוי, אחד הנולד בה ואחד המצפה לראותה. אומר רש"י, יקרא מבניה ויביאו אצלה. כשנולדים בה ומצפים לראותה, אבל ציפייה אמיתית, ועושים מה שאפשר כדי להגיע לתוכה, כדי להיות שותפים בבניינה. על זה נאמר, אחד הנולד בה ואחד המצפה לראותה, כאילו נולד בה. אם נסתכל בצורה הנכונה, כפי שחז"ל מלמדים אותנו, כפי שמאורעות הזמן
מראים לנו. בורא עולם מראה לנו בדור שלנו שהדברים הגדולים ביותר קורים מהר מאוד. אם זה נפילת המגדלים בספטמבר 11, אם זה הצונמי הגדול שהיה, שמאות אלפים נהרגו בזמן קצר, אם זה הנפילה הכלכלית הגדולה בן לילה ששינתה את העולם, אם זה העננים שעלו והיה ברדת הענן לא ייסעו, בעלות הענן ייסעו. ראינו איך הקדוש ברוך הוא נוגע בהרים וישנו, ומה קורה, איך מאות מיליונים לא יכולים לנוע ממקום למקום. כל זה בורא עולם רוצה מאיתנו, שנבין, בפסוק נאמר, פתאום יבוא האדון אשר אתם מבקשים אליך לו. כשהוא יגיע, זה יהיה פתאום. אולי המושגים שלנו של פתאום, זה מחר, זה בעוד שבוע. בא בורא עולם ומלמד אותנו, שנתבונן, פתאום פירוש הדבר, באמת פתאום. מאוד מהר. ואנחנו רואים איך תהליכים קורים במהירות רבה. אם ניקח את ההסתכלות הנכונה שיש לנו על ארץ ישראל, לכולנו, את ההשתוקקות, ולהבין ולהרגיש, רחם על ציון כי היא בית חיינו. היא לא רק הייתה בזמן המקדש בית חיינו, היא לא רק תהיה בגאולה, גם היום היא מחיה אותנו. נזכה באמת, מכוח ההסתכלות הנכונה, מכוח העשייה הנכונה, בקשר שבין אדם לחברו ובין אדם למקום, נזכה בעזרת השם, עוד בזו השנה, שבונה ירושלים יבנה את הבניין, בניין המקדש, את היכלו. נזכה כולנו לעלות ולהיראות בהר מרום הרים, בהר הקודש בירושלים, וכל הצומות יהפכו עלינו לששון ולשמחה, האמת והשלום אהבו.